מה הסיבה? מה הסיבה? חשד שאתה הולך להפעיל את הסדר הציבורי, הרגע אתה לא תיכנס. בסדר? קח את התעודה. מה קורה? שום דבר. תעמוד בבקשה. تم منع دخول مسجد الأقصى بحجاج واهية بقرار من الضابط إن أنا بأجج الأجواء إذا دخلت مسجد الأقصى لصلاة الفجر. فأنا مستغرب إنه كيف إحنا المسلمين ممنوع ندخل مسجد الأقصى ولكن المستوطنين والمتطرفين ما اسمح لهم يخشوا يتجولوا في ساحات مسجد الأقصى. هذا عنصرية الاحتلال. الحمد لله رب العالمين. الأجر إن شاء الله بناخذه من رب العباد. בוא נתחיל לצעוד החוצה. רוצה להתבלב, בוא. בוא נדבר שם בחוצה, נתחיל משם. מה? בוא נתחיל לדבר משם, קדימה. בוא נדבר בחוצה. נתחיל להתקדם. בוא נתפלל שם. רוצה להתבלב, בוא. בוא נדבר שם בחוצה, נתחיל משם. מה? בוא נתחיל לדבר משם, קדימה. בוא נדבר בחוצה. נתחיל להתקדם. אני רוצה להתפלל קודם, בוא נתפלל שם.